אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך, מלכותך מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ואין, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום. ויהי בנצרון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה, לעמו ישראל בקדושתו. אמן. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר, דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אמן.